שלום לכולם, אנחנו בצהרי היום השלישי של הניסוי. אני בדרך להכשרת מאמנים, כמובן שעצרתי בצד הדרך, אני לא מצלמת ונוהגת. רציתי לשתף אתכם בתובנה או לדייק לכם איזשהו נושא. הרבה בעלי עסקים בוחנים את ההצלחות שלהם לפי התוצאות שלהם, וזו טעות. יש גישה אימונית שנקראת גישה פעולה תוצאה. כאשר הגישות והפעולות שלנו הן בשליטתנו המלאה, התוצאות הן בהשפעתנו אבל לא בשליטתנו. זה שאני קמה ב5 בבוקר כל יום, זה פעולה. אבל לפני זה באה הגישה, והגישה שלי אומרת, אני מנסה לחקור את הגבולות שלי כדי לבחון האם אני יכולה לתת ערך נוסף לעסק שלי. כשיש לי כזאת גישה, הפעולה של לקום ב5 בבוקר הרבה יותר קלה והגיונית לי, ובגלל זה קל לי יותר לנסות אותה ולהמשיך אותה. התוצאות הן לא חשובות פה כל עוד אני מתמידה. התוצאות ישמשו בסוף הניסוי לתובנות לאן ממשיכים מכאן. אז תעצרו לרגע ותחשבו מה צריכה להשתנות הגישה שלכם היום, איפה צריכה להיות לכם גישה אחרת, כדי שתוכלו להשיג יותר מהיום שלכם. ואנחנו ניפגש בהמשך לעדכונים. ביי.